חושבים שכאבי גב תחתון וסיאטיקה ייעלמו מעצמם? תחשבו שוב, אם אתם סובלים מסיאטיקה, הסיבה לכך היא כנראה פריצת דיסק או בלט דיסק שמפעילים לחץ על עמוד השדרה. החדשות הטובות הן שיש דרך פשוטה ויעילה לטפל בזה. במחקרים עדכניים מראים כי 2 מכל 5 אנשים יסבלו מסיאטיקה בשלב מסוים בחייהם. העצב הסיאטי הוא הארוך ביותר בגוף, וכאשר הוא נלחץ או מגורה, הכאב יכול להיות בלתי נסבל. הוא מקרין מהרגליים, מלווה בתחושת נימול לעקצוץ וחולשה. פעולות פשוטות כמו ישיבה, עמידה או אפילו הליכה הופכות להיות מאתגרות יותר ויותר. ולמרבה הצער, עם הזמן הבעיה רק מחמירה. ככל שהגוף מזדקן, עמוד השדרה מאבד מהגמישות שלו, והלחץ על העצבים רק מתגבר. ללא טיפול, הסיאטיקה יכולה לגרום לאובדן הדרגתי של העדות והעצמאות. אנשים רבים מנסים להתמודד עם הכאב באמצעות משככי כאבים, מתיחות או אפילו מגבילים את התנועה שלהם כדי להימנע מהכאב. אבל כל הפתרונות האלה מספקים רק הקלה זמנית. הבעיה האמיתית נשארת. החדשות הטובות הן שיש פתרון מוכח שיכול לא רק להקל על הכאב, אלא גם לסייע בפתרון הבעיה מהשורש. חגורת פיקס של אוטופיקס פותחה בדיוק לשם כך, בשיתוף מומחים מובילים בתחומי האורתופדיה והפיזיותרפיה. החגורה פועלת באופן טבעי וללא מאמץ. היא מספקת יציבות לגב התחתון, מפחיתה את הלחץ מהדיסקים הפגועים ותומכת במפרק האגן כשהוא חוזר לטווח התנועה הטבעי. הלחץ הממוקד מסייע גם לשיפור זרימת הדם, מה שמעודד שיקום וריפוי טבעי של הגוף. המשתמשים מדווחים על הקלה מיידית בכאב ולאורך זמן על שיפור משמעותי בגמישות ובתנועה. כשמסתכלים על העלות של פתרונות אחרים, מבינים שחגורת פיקס היא לא רק היעילה ביותר, אלא גם המשתלמת ביותר. טיפולי פיזיותרפיה יכולים לקחת חודשים של מפגשים יקרים, ומשככי כאבים רק מספקים פתרון זמני, בלי לטפל בבעיה האמיתית. חגורת פיקס מציעה פתרון אחד שמשלב את כל היתרונות במחיר נגיש וללא תלות בגורמים חיצוניים. כשהשתנו אותה לראשונה, התוצאות לא איחרו להגיע. החגורה צברה תאוצה במהירות והפכה לפופולרית ברשתות החברתיות. לקוחות שיתפו את החוויות שלהם ושלחו לנו הודעות איך הצליחו לחזור לפעילות מלאה בלי כאבים, והמליצו על החגורה כפתרון האולטימטיבי לסיאטיקה. חגורת פיקס היא לא פתרון חדשני, היא פתרון שמבוסס על יותר מ-15 שנות מחקר. היא מגיעה עם התחייבות מלאה להחזר כספי למשך 30 יום. אם לא תרגישו בהבדל, תקבלו את כספכם חזרה. אל תיתנו לכאב להשתלט עליכם. הזמינו עכשיו את חגורת פיקס ותהנו מהחיים שאתם אוהבים בלי מגבלות ובלי כאב.